מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בנשמתי, בחמלה רבה אמונתך. אני מודה על הזכות להיות יהודיה, על הזכות להיות חלק מעם ישראל, מעם הכי קדוש, הכי מובחר, הכי טוב ורחמן שיש בעולם. אני מודה לבורא עולם שכל בוקר הוא מאמין בי ומחזיר אותי מחדש לעולם הזה לעשות עוד טוב. ולא משנה כמה הייתי לא בסדר אתמול, לא עשיתי משהו לא בסדר, הוא עדיין מאמין בי.